אחרי כל כך הרבה שנים, אני חווה רגשות מעורבים לצאת למסע הזה. אמא, אולי בכל זאת אני אבוא איתך. הלב שלי לא שלם. אני מבטיחה לחזור עם תשובות. תשמעי על השמחה. לא אוכל לנוח עד שידע מה עלה בגורלה של אמי. בנות, הגיעה ילדה חדשה לביתנו החם. אתן תקבלו אותה יפה, נכון? אני מתפללת שהדרך תהיה ישרה, בלי מכשולים. הדרך מסוכנת, ואני דואגת. הילדה הזאת יכולה להיות תשובה שחיכיתי לה כל כך הרבה שנים. ואיך זה קשור אליי? אסתר, הודיעו לה בדיוק לפני יומיים שאמא שלך נספתה בשריפה. תבטיח לי שזה לא נכון. בבקשה, אל תשאיר אותי פה בלעדייך. אני לא אשרוד. אני לא יכולה עוד להישאר חזקה. תעזור לי להאמין. תקראי לי אסתר. אני מתחילה לפחד מהאסתר הזאת. אם את מתעקשת להסתובב עם אנשים כמוה, אז שתדעי. זה מדבק. מה אני עושה? אמא, את שומעת אותי?